שלום כולם, אני פה משחק טרנזיט זומבי, כל הווידאו זה מה קורה? אני חבר של מי שדיבר עכשיו, אתם מבינים כאילו? שלום כולם, אני פה אני מעוז, וניקי זה מעוז. מעוז תגיד שלום. מה קורה? מה קורה? אנחנו נשחק טרנזיט ונקייף. אני פה עם החבר שלי, שלא יודע כלום בזומבי פשוט. אל תדבר כמו הומו. שחק, תעשי חלקים. אני כבר אספתי. אתה לא אספת. הוא לא יודע אפילו מה זה חלק. פשוט דפוק. כן. תשים את העמוד הזה כבר. אספתי כבר. יאללה, גם אני... יאללה, תיקח. אומייגאד! שלי! תגר. בוא נראה לך שאתה עושה. יאללה. וואו, שאני לא אבוא אליך. יש חלק? לא, זהו, כבר יש לנו מאוורר, תיקח אותו. אז אני אבוא לך הביתה. אני אדפוק אותך, אני אביא, איך קודם להם? אל תתפסק איתי. אני אביא לך את האל תזדחל. לכולם לדעת, ניקי הוא ילד הומו. כן. כי מה אנחנו תקועים פה? בסוף נמות. וואלה. אני פותח את הדלת. בוא נלך, נהיה בחוץ. יש חלק? יש! כן, הנה, יש את הסולם הזה, קח אותו. איפה שמים אותו? ניקי, זה כל כך יהיה צפוי שתהיה הבחורה. כן. צפוי. צפוי מאוד, כי אתה באמת בחורה. בחורה, זה גבריות. הוא פה קסינל, רק שתדעו. כן. תבוא החוצה, מה אתה תקוע שם? וואי, יש פה זומבי. מה זה, הוא לא מת. עכשיו הוא מת. וואו, כמה הם? כמה, בואנה. תקנה את הנשק. מה קטעים? וואי, הייתי מסיים להפיל, מה זה היית לוקח? זה לא נורא. תעלה לאוטובוס. חכה, שהוא יצפור. כולם לדעת, ניקי עכשיו מקבל ממני בלוק. יש לי סולם. כן, אבל אין את החלק שאתה יכול להיכנס לאוטובוס. יא חרא. לא הצלחתי לתת לו בלוק. לא נורא. בוא'נה, ניקי, אל תקנה את האקדח הזה למעלה. קודם תסיים את הכדורים באקדח הרצי. אני כבר קניתי וסיימתי אותם מזמן, ואז זה היה מקסימו. אתה הומו. כן. וואו! הנה אתה, מה קורה? תירה בהם כבר! וואי, מה אתה מדברות? בוא'נה. בוא, נכנסו לאוטובוס! מה? נכנסים לאוטובוס. וואי, אנחנו לא שמים לב לחלונות. יהיה מלא. יהיה מלא באים! איפה? אומייגאד! כמה! ניקי, מקדימה! צריך את החד הזה טוב, אני קולט את הדבר הזה למעלה, אני מצטער, אני אמות אם אני אלך. וואו. יאללה, הרגתי אותם. לא נכון, לא הרגת אותו. הנה, חוץ ממנה, זה. אוי, זהו. אנחנו חיים בדרך מוזרה. אנחנו ביוטיוב, אז סתם תפה. בוא נרד. נשאר פה עד שהגיע הסיבוב הבא. אוי, שיט. יאללה. פתח את הדלת. פתח אותה, למה לי? טוב, הלכתי, אין לי כוח, נפתח. נשאר פה? כן. בוא נרוויח קצת כסף אחרי זה נקנה. כאילו, אחרי זה נפתח. אוי, איזה דביל אני. יופי, קח קופסה. אמן. שיט, וואי, הייתה לך עובד טוב. לא, לקחת את זה במקום האקדח המהיר? לא, תודה. יצא לי SMR, הרובה הכי מאפן בזומבי. רגע, דביל. מוס, כנס למקום הזה שנייה. איזה? כנס למקום הזה, תסתכל. כנס אליו. נו. זה עכשיו תתאמנו. לא, אני באה, חכה. אני באה. וואי, SMR זה עובד דפוק. בושות. לא מדבר. ככה עובד טוב רצח. בוא נראה אותך מתמודד עם הרובה המאפן שיצא לי.
יואו. אני חייב להרוויח כסף לבנות עוד נשק. אמן דאבל אקספי. לא, מה? בום, אני קונה קופסה. וואו, כמה כסף קיבלתי. אוקיי. יואו, יצא לך משהו טוב, 100%. לא! וואי. איזה יופי, אמרתי לך, יצא לך משהו טוב. זה משהו מעפן. כן, כן, שמעתי. לא באמת. זה הנשק הכי טוב במשחק. אלק, מה זה מתפוצץ לוקח שנה. לא? שנה. כולם לדעת, ניקי לא מבין כלום בזומבי. בזוקה! לא לקחת. תיקח את זה. כדאי לך. רגע, נו! מה יש לך? יש הרבה מעפן. הוא תקף אותי בלי ראש! רגע! ניקי, זה הפסיק על... מלא, אני אדומצ'יק. מזל טוב. אומייגאד! תהרוג אותם, אחד. בשורה. אומייגאד, אחד פגע בי. ניקי, זה היה ניקי! אומייגאד, הוא בא אליי! כל כך מפחיד, זה כל כך אומייגאד! מוז לאוטובוס, מהר, מוז לאוטובוס. לא, קודם אני אקנה נשק. זה מפקד ידקו אותה. אימא'לה. למה לי נובה? אני דחו. היו... בוא נרד. לא, עוד שנייה היו הורגים אותנו. בוא נרד, בבקשה. נלך למקום הלבן, עזוב אותי. וואי. אתה רוצה למות? כן. אנחנו עוד שנייה מתנו פה. אתה מדבר איתי על השלבים הבאים. טוב, ניקי, נראה לי הרסת את כל הסרטון הזה. כן. Coniferous trees, native to the area. A multitude of them to be exact. למה לא... הייתי צריך להישאר... וואי, הדלת פתוחה, אתה לא שם לב? בגללך. אני אדקור אותו. יאללה, שאיף אותך מהאוטובוס. תעיף אותו. לא מעיף אותי, הוא אוהב אותי. הוא גיי. היי, דאבל פוינט. איפה? ניקי, עלי לאוטובוס. תעזור לי. פתח את הדלת. תסגור אותה. וואי, איזה ילד דפוק. רגע, עד שאני הורג אותו. רגע, כמה זמן. רגע, ניקי. רגע, אני עומד למות. הרוג אותם! מה זה, אני לא רואה אותם, הנה. בבקשה, לא. לא רוצה למות. בוא, תקן את כל החלונות. תקן הכל, רגע, כמה חלונות מתו. תקן. תקנה כדורים לנשק. למה, יש לי עוד. אני יודעת כמה חלונות המתוקנים. אבל שיהיה לך, תקנה. למה, יש לי הרבה כסף. טוב, לך יש יותר, כי ככה נשקים טובים, יצאת מעפנים. מלא, שום דבר לא מתוקן. יאללה, עכשיו זה מתוקן. אוי, יש פה חלום. יו, יש שם מקסימו. אבל נראה לך שאני ארד לקחת את זה? אנחנו בטח שאנחנו לא מותים נראה את זה. ברור. למקום הלבן מאוד. ברוץ אליו, פשוט. תתחצף אליו. רגע, תפתח את הדלת, יש לך מלא. יזוז, יאללה. רגע, רד. חלק יש? אין. לא, זאת החלק, בוא פשוט נפתח את הדלת וזהו. רגע, אני שם טלפורט, מהר. ניקי, בואי נע, מהר. הם באים? כן! רגע, יופי, הדלת נסגרה, זה המזל. אם אני שומע אותם צורכים. מוט, איפה אתה תשמור? אני אשמור... תסתכל איפה אתה תשמור. צריך שמירות, אתה תשמור פה. בוא לפה, בוא למקום הזה. אם אני נופל, אני הורג חסים. בוא לפה. אתה שומר פה, אני אשמור למטה. לא, אבל מה עם האלה שקופצים מהמקום הזה? בסדר, אתה תטפל בהם. נגמר הראונד גם ככה. וואי.
אני מטפל פה, תסתכל איפה אני מטפל. אני מטפל פה, ופה. שני המקומות. האם ככה מהיר הזה יותר טוב? אתה רץ איתו גם מהר. האוטובוס נוסע. ביי אוטובוס. בוא נלך אליו. לא? מתערבים כשנמות? כן. נחכה לסיבוב הבא. אנחנו נמות. אנחנו עוד שנייה מתנו באוטובוס, או באוטובוס. לא, באים זובים, כמה זום. עזוב, תשמור. בוא חזרה. הם באים. בוא חזרה! רגע, עוד שנייה, Marshal my ammunition more efficiently. אומייגאד, אנחנו נמות. אני יודע. אומייגאד. יו, נראה לי שזה עשית סרטון יותר טוב. שם קבום. לא, אני מת! לא, אל תגיע, בוא, תבוא לפה מהר. יש, אני חי. לא מאמין, איזה פוקס ענק. לא, אני כל כך גבר. אני לא מאמין, אני פשוט לא מאמין. בזכות הקבום הזה אנחנו חיים. אני לא מאמין, אני זה דפוק. בוא חזרה, יא מפגר. לא יהיה לי אמו אחר כך. אומייגאד, ניקי, כל כך פחדתי, יש לי פעימות לב. יש לך התקף לב. ניקי, באים לפה זומבים ואתה לא שם לב, כאילו. אומייגאד, כמה קופצים עלינו. תן להם אצ'וטים. בוא נהיה פה באמצע, שתינו ביחד. אתה בצד הזה, אני בצד הזה. אומייגאד, כמה זומבים באים אליך, ניקי. גם אליי באים. מה זה, הוא לא מת? יופי, עכשיו הוא מת. יודע ש... באים לפצע אביב. בשורה. שיגמר הראונד אני איך לקנות MP. וואי. ניקי עומד ייגמר לי האמו. יש! רק דיברנו לך, תודה מאוד. בבקשה. הוא האינסטאקי וכל כך. עזוב את זה בינתיים. ניקי, תגן עליי עד פה. עוד מקסימום. היה מקסימום. עוד אחד. כנראה אני לקחתי. אני לקחתי. לא, זה היה עם האינסטקל ביחד. יו, אם יש קבום ודאבל פוינט ביחד זה טוב. אני לא מאמין שאנחנו חיים עדיין. אנחנו עוד לבד, אתה מאמין? בסדר, כי אנשים מגיעים עוד ללבל 100. אני בא, עלק 100. אני בביתי אבל עם אנשים גדולים, כאילו תודה. תחכי עליהם בשורה. טוב, אני מצטער, אני לא יכול לחכות להם, יתפתו עלינו. כי באים גם זומבים מהמדרגות. אבל אני חייב אמו. למה אתה חייב? לא קנית? לא קיבלת אמו? לא שקיבלתי. אבל ליתר ביטחון כדאי שאני אקח עוד אמו, אם יהיה. רגע, כמה זומבים! אני מטפל בהם, אל תדאג. אני גם עוזר לך, יופי. יש מלמטה, אני שומע מלמטה. יואו, יש את האוטובוס פה. האוטובוס לא פה. הוא כן. לא שומע אותו. אני שמעתי את התפירות שלו. נראה לי. האוטובוס לא פה, אני אומר לך. אם הוא פה. אם הוא נוסע והוא היה פה, אני הורג אותך. אני אומר לך, הוא לא היה פה. יש לו מספיק זמן. וואי, אבל ייגמר לי אמו. יאללה, בוא נרד לקנות אמו, מהר. מהר. איזה דפוק אתה. יואו, מה אתה נותן לי בלוק? אתה עכשיו תחיה, פגר. הנה, אני פה. ניקי, אני בא אליך, תפתח את הדלת עם הטלפורט, מהר, תפתח. אני בא, אני קונה גם אקסטרה. תפתח, בוא לשם מהר. אין לי טלפורט. שיט, כי נפלתי בגללך. יאללה, בוא מהר, יאללה, נו. פגר, אני בא מוז. תפתח כבר, תפתח כבר, יא דפוק. קנית MP? כן, לא MP. נו, הדבר הזה. כן, קניתי את הרובה הזה על הקיר. מה, אתה דחפת אותי למטה, יחר. בטעות. מה זה? כמה אפן.
אבל זה טוב, אתה יודע כמה נקודות נקבל? זה בכל המפות. בסדר. אין מצב שאנחנו לא נמות. לא! אני מת! לא! טוב, פה נגמר הסרטון שלנו. אנחנו מצטערים על זה שהיינו כל כך גדולים. נכון, גם לא רע. מישהו רוצה סרטון הזה? תודה שצפיתי, אז לייק וסובסקרייב, אני פה ניקי ומעוז. אנחנו נצלם עוד סרטונים מהזומבים. נכון. כן. בעוד כמה שניות נצלם עוד סרטון. כן, שמעתי. לא באמת. כן, שמעתי. טוב, תנו לייק וסובסקרייב, כבר אמרתי את זה, נכון? כן, ניקו 0, קדימה. כן, יאללה, להתראות. ניקו 0. ביי ביי.